שלום לכולם, פדיקסול כאן, ברוכים הבאים לעוד סרטון. והפעם זה לא סרטון רגיל, כמובן, אני הרבה זמן לא עשיתי סרטון שהוא funny moments. לא, בעצם עשיתי לפני שבועיים. טוב, אז כמו שאתם יכולים לראות על המסך, אני משחק משחק אימה. ואם אתם מכירים אותי עם הסרטונים הישנים שלי, אתם יודעים ש... אני לא אוהב משחקי אימה. אני לא סובל את זה וזה מפחיד אותי. לא! וגם תראו מה עומד שם על הדלת. הייתם רוצים עוד דבר כזה עומד לכם פה על הדלת עכשיו? כי אני ממש לא. אני לא מאמין שאני מצחק בזה, והפעם לא כמו פעמים קודמות. אני מצחק בזה לבד. לגמרי לבד. בלי אף אחד, רק אני. זאת אומרת, שעומד להיות הרבה צעקות, ונקווה לטוב. אז כן, בואו נתחיל. נתחיל עם פרדי. וואו, וואו, הווליום גבוה. שנייה, אני חייב להוריד את הווליום, אני אמות פה. מה, מה? וואו, וואו, וואו. תקשיב, אני לא סובל משחקי אימה, זה לא מצחיק אותי אפילו. אוו. מה, רגע, זה פרדי? אז מה אני אמור לעשות פה? אני צריך למצוא 5 אובג'קטס? מה זה אובג'קטיב? תקשיבו, אני מפחד, זה לא מצחיק אפילו. תראו את הדבר הזה! אתם מבינים כמה אני עברת משחקי אימה? והוא קרוב אליי. אומייגאד, אני לא יודע מה לעשות. אתם יודעים מה? אני אוריד את האוזניות ואני אנסה לחוות את הג'אמפסקר. האמת? שנייה, אני אנסה לעשות את זה עם אוזניות הפעם. איך אני מדליק את הפנס? אוקיי, באף. היי, מודר פאקר! בוא נשמה שלי, בוא. האמת? שאני יכול להתמודד עם זה. טוב, מה אני צריך לעשות? למצוא 5 אובג'קטס? איך אני אמור לדעת מה אני אמור למצוא? וואו, וואו, וואו. אני לא יודע מה אני אמור למצוא. מה זה? או, מצאתי אחד. אחד מתוך 4. טוב, אז יש לי משימה בעצם למצוא 5 אובג'קטס בכמה? 50 שניות? אני לא אספיק בחיים. מה זה היה? אולי את הכיסא? מה objectives failed? מה זאת אומרת? זה אומר שנכשלתי? אז מה אני אמור לעשות עכשיו? פרדי! איפה הפט פאק הזה? פרדי, יו מדה פאקה. פרדי? פרדי? איזה סוניק! סוניק ביצ'ס! לא, לא התפסתי בחיים. יאללה, ביי, נשמה טובה.
יאללה, ביי. מה, רגע, הרמתי עוד אובג'קט? איך מצאת אותי? שמעתם את זה? אתם מבינים? למרות שחוויתי את הג'אמפסקר, אני נבהלתי. אני פשוט נמושה. טוב, בואו נמשיך. מה אתה עושה פה? What the fuck? פשוט צחק עליי מהחלון. איפה? יאללה, ביי. טוב. מה אתה, סוניק? עוף מ... יא בן אלף. איך אתה רואה אותי? סמק! אני חייב להפסיק להיבהל מזה, זה לא מפחיד. פרדי, you motherfucker. זהו. הגיע הזמן לפדיקסול הגברי. הוא בא מ... יאללה, ביי. זהו חברים, אני לא רועד. אנדר קונטרול. אוקיי, אוקיי! יאללה, יום. יום טוב. יום טוב. אני יותר מהר ממנו, זה לא כזה פייר. פרדי. הנה, פה יש אייטם. אוקיי, מעניין. טוב, צריך לזכור את החדר הזה. ולחזור. הלו, מודפאקר. יא בן אלף! יא בן אלף! יאללה, ביי פרדי! יום טוב! בעצם בוא קחתי, נו יאללה. זה לא כזה מפחיד. כאילו שאתם מתרגלים לזה. בהתחלה ראיתם אחד, זה לא... זה לא היה טוב. זה פרדי אחראי לזה. נפל לי הדילדו. טוב, קדימה. מה? היה לי פה רייטם כל הזמן? אם אני לא טועה, הוא הכי קל, זאת אומרת שיש יותר מהירים ממנו. שזה אני בכלל לא אוהב. אני שומע אותו יחסית קרוב, אתם יודעים? מה, הוא רודף אחריי? יא בן אלף! פרדי? אני שומע אותו לועס! שומע אותו לועס! יא בן! נו! תפסיק! יא... אומייגאד! מה? איפה אני? אתם מבינים שנבהלתי לפני? זה לא הגיוני. מה זה? אין, אני לא מאמין. טוב, נחליף אחד, הוא איתי. זה לא כזה מפחיד. וואלה. יש פה אור אדום. לא! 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 למה העיניים שלו אדומות? איי!
טוב, קדימה. לפחות לסיים משימה אחת. לא בעיה. זה רק משחק. וואו, כמה טיילס יש פה. תראו, זה מקום ענק. איך אני אמצא את כל זה ב-50 שניות? 54, עוד דקה. אני לא מבינה. איך זה כבר יכול להיות? לא, לא חביבי, לא. לא הפעם. זהו, נכון? יאללה, ביי! מה, הוא לא יותר מהיר ממני. הוא גם איתי. ביי! אני לא יכול לשחק בזה רציני. בוא נהיו פט פאק! בוני? בוני? איזה בוני? איך? איך זה קיוני? אפילו אני לא ראיתי אותו. בוני יופט צחקתי! לא מבין בדיחות. יאללה, ביי! אה, נפטרנו מאחורי. או, מאחוריי? אתה יודע, כוסים מה שרקחתי, כך, רחוק, כך אותי, כך. תודה רבה שצפיתם, אם אתם רוצים עוד מהדברים האלה, תנו לייק, ואולי, אני אחשוב עליכם. טוב, נוריד את המשקפיים אחר האלה, וכן. רוצים עוד מהמשחק הזה, אז כן, תנו לייק וסוד. מה, אתה צוחק עליי? טוב, איפה היינו? טוב, עכשיו ברצינות, אם נהנתם מהסרטון הזה, תנו לייק, ואני אשחק את שאר הקרקטר, אז אם אני לא טועה, יש פה עוד איזה שתיים. נראה לי צ'ינה ופוקסי, שפוקסי אמור להיות הכי מפחיד, וצ'ינה צ'יקה. טעות שלי. אם אתם רוצים שאני אשחק בו שתיים האחרים, תנו לייק, תעשו סובסקרייב, תראו לי שאתם באמת נהנים מהסרטונים האלה, ואני אתגבר על הפחד שלי, ואני אעשה את זה. כמו שאתם יכולים לראות, אני לא סובל משחקים כאלה, אני כל כך פחדן, אני נמושה, ואני מודה בזה. אז תודה רבה שצפיתם, אתם רוצים עוד, לייק וסובסקרייב. אנחנו נתראה בסרטון הבא.